טוב, אז מה קורה חברים? כאן נמצא בספק בערוץ, גם אני הולך לשחק, מה זה לשחק? אני הולך היום לעשות סוג של טורניר, ספרים על רקוויאם מול כל הבנים שיש לי במונה 2, אני הולך לראות, יש לי כל הבנים של מונה 2, אפילו כאלה שבאו עם רנדום בוסטר, אפילו יש לי שיש את הרגולוס וטייטר אטומי, גם הוא ברנדום בוסטר יש לי של אסטרו, זה ביקו קולטר יש לי סגפר אטומי ורקע של אסטרו, כולם פה רואים, כן, ספרים על רקוויאם כמובן בקורס של סגפר אטומי, כמו שאתם רואים. אנשים קוראים הכל וזהו, יעקב פה נמצא איתי בסרטון. כן, אני עשיתי פיצול לראש של בטיור פלייטקן. טוב, אני אתחיל לכם לשחק כולם. טוב חברים, הדלקנו דור שתראו יותר טוב. יעקב תראה לנו תמיד ספרים רקוויאם מול וולד ולקרי תרמיד. ספרים רקוויאם מול וולד ולקרי שניהם אדירים. סגפר אטומי שניהם מאוד אדירים. טוב, אני אתחיל עכשיו שמאל, על המנה. אני נמצא בגנה בעצם, אני חושב שעכשיו עוד שנייה עוד ברענו להגנה. כן. בוא נראה, אני בוא תתחיל. לפי דעתי, אני מצא בקרב הזה, זאת אומרת כאילו לא משהו, אבל בטח אנחנו נלך, חלקים חזק. פשוט יעקב קצת שרוצה יותר חזק, והיה לי שתי קליטים מאוד. קרי סטן אתה עובר? קרי סטן אני שם מצב התקפה, לוקח את הסיכון אבל בסדר. שחק. אוקיי, ניפוץ שלי 2-1 לי. אני נעים תשפיט, מה אומר? כן בוא, תעלו את זה. רואים שזה סיבולת. אני אזרוק את הבריאות סיבולת ממש טובה. וואו, אוקיי. מאוד אני נגמר מניפוץ שלי. ספרים רקע מנצח, הוא מנצח לקרות ברצף. חברים, עכשיו יש לנו פה את פאפני שהוא מקורי, אתם בטח הוא מקורי את הקלטומי. אני אומר ממש אפשר באזור 600 שקל ממש יקר. אולי נטור אותו בעתיד, לא בטוח. אני לא יכול להתקבל לזה. רגע, פרנס, מה לי כך יתרים פאפני. וואו, אני בין מאמין שתראים שאנחנו נעשה בקרב הזה, אם הייתי כאן את הסיבולת מצב נגד כיוונתו, הייתי נצח, אבל בוא נראה. יעקב, אתה צריך להביא פה שיבור. או שעכשיו בכוונה? אבל יש לי פה טקסט, למרות שהוא נראה נכון. וואו, ברור. טוב, ספרים לך בסט ראשון שלו. עכשיו, בלייד ממש חזק. גם האזרו שלו יותר על הבקש של זה רטומי. אבל אני מנסה לעצור אותו, להתנפץ ולא יותר להתנפץ, אני שם מצב סיפולת. נו, פה זה פה. לא יכול לטפות את זה בחדש. אוקיי. ספרים המציאה פה. עכשיו אנחנו נעבור לאלטה קרונוס. אני שם פה מצב נכונה. אני מצב הגנה. האמת הוא מתנהג ממש מוזר. אני חושב שהוא יתידה גם שם לתת את ה... כן, הוא קצת האדום אוקיי, יעקב. שיעור חלש קצת של יד טוב, אבל לא בטוח. אני אשים פה שיהיה מעניין. עכשיו התקפה נגד כיוון השעון. רקוויאם. ניצח. אתה עובר לבלייד הבא. ספרים הוא ספריגן, לג'נד ספריגן מול ספרים רקוויאם, ספרים מצב שמאל. בואו נעשה את ספריגן בן מאוד חזק. וגם הוא נשחק אצלי, אז מאוד חכי. ניפצתי קודם, אני בטוח, לא, ניפצתי קודם, ניפוץ שלי, 2 לפני ספרי רקוויאם, פרינגרום, עובד פה 2, אז לפני ספרי אחד, יעקב, קצת פעמים דבר. אוקיי דברים, מקסימוס גרודה, אותו חלקים, אותו הכל, צבע אחר, צבע מקורי. טוב, סיגרתי דווקא יחסית בינוני. בואו נראה מה יקרה פה. מטרה שלי, בואו
אוקיי, ובוא נראה, בוא ניפול, וספרק גם ניצח על השנייה. אחי, באמת, ספרק גם ניצח על השנייה. אתה ראיתי איך להצליח את הספארטנר אם הייתי שם אותם, אחי? מעניין? הרי להם. מלאס ג'יניוס מקורית הקרטומי. ניצח מצב התקפה. בואו נלך, אבל בטוח, אם הוא ינצח, נצח. סרט גם מעניין, 3, 2, 1. וקדימה, רגע, מצוין. אני לא מתאפס כזה מהר, רגע, למה? תהיה לי תאפס כזה, אוקיי, אחי, אני לא מכות פה ממש טובות, אני לא יודע למה הוא מתאפס. הוא לא מתאפס עוד מעט, האמת שאני בטוח, בגלל אנחנו עושים את המספיח, כי הדרייבר שלך מסתובב בה. הוא יכול להיות ספינר, ראיתם משהו כזה, הוא מסתובב בסוף הרבה. אוקיי, שלך נצליח. כמה קליקים לך? וואו, 2. היו שתי קליקים, זה היה קליק אחד, פלוס 3, היה כבר ממש, אבל בסדר. אני בטוח שפלוס נראה יותר חזק ממנו, אם הייתי שם מצב סיבול כמו יעקב, ככה לי דבר שהוא גלס חיסוס. גם פה אני שם מצב התקפה. ראיתי במצב ממש שבועות הבא שאני מעלי, אבל כנראה יגרוד. דבר, לא בטוח. אוקיי, גלקסיגוס, חושבו שיש לי את הרבה מקורית הראש שלו. אולי נקרא את החבילה שלהם, לא בטוח, אני לא אקבל עם האלה, אבל לא בסדרה. נראה להם? אוקיי, יש לו את הרבה זונה 2, ראש מקורי, דרייבר לא ודריס לו. כן, קיבלתי אותו, אז אמרתי כבר, אין כזה בזיוף גם, אז מי שרוצה דווקא א' חייצות. לפי מה שאני יודע, הוא כן מתנפץ, אז אני שם תואנה עכשיו. שם במצב, התקפה נגיד כיוון השעון, אני אצלח טוב, מעניין כל דבר. נראה לי שמתפק, אבל בטוח. אני די בטוח שנצליח פה. כן. אוקיי. וואו. אוקיי, הוא מתאבד די בקלות, ספרק גם ניצח פה. לא זוכר איזה ניצחון, אבל עושים נראה פעמיים. כן, יש לו דבר בדבר שהוא בעצם, מי שלא נפס לו סיכוי לנפץ אותי, ויש לו במות סיכוי מהווים מכת הכי טובה. אם אני לא פעם סמכות. סליק אחד, זה כמה חלקים אחת? עכשיו סליק אחד, טוב, נעמיד בנצחון הזה. כאן קצלות, לא שצדים בינתיים, למרות שהוא יכול... אם הייתי הולך פה על קרב בטוח, הייתי שם במצב הגנה עם כיוון השעון, אני לוקח את זה בשנייה. כן, אז בסדר, שאלתי רגולות. אני שם פה על מצב סיבולת, נגיד כיוון השעון. האמת שאלתי רגולות ממש חזק, איך הוא מתאבש מהר, אבל הוא אחד החזקים. הוא לא מתאבש מהר, חל, תופעות. עכשיו, גם באמצע הקרב הוא עובר ממצב התקפה למצב הגנה, ואז יש לו דרקונים שהם מוסדרים. גימיק, אחד מהמילים שלנו. אני לוקח לו לקחת סיבולת. יכול להיות שהוא ינצח או שאני... אוקיי, ניצח את זה ברור. נחמד. שתי תזמין. אוקיי, אחד תזמין. אחד תזמין, קחתי, זהו. טוב, אבל נקרא מעניין, למרות שבשביל יכול להיות מעניין, אבל לא יותר מעניין. אבל בואו נראה שתקרא מעניין בעצם. אנחנו לא עכשיו רוצים להרבות בשביל נכון. אנחנו רוצים להתחרות בבית המקיים, משהו שזה. נייטמר לא ניצח בצע, אבל אם לא הייתי עושה אפשר אז מה קורה? ארק, בלקש, גם בלק חזק כפתית, הוא יצטרך את מהר, אבל בלק חזק. האמת שהוא לא מתנפץ כזה מהר, אבל דקות חזקות מספיק, הוא יכול להתנפץ. עכשיו לא בטוח בכם? אני חושב שממש לא מתנפץ מהר, אולי פעם בנצח אני אומר עכשיו. ואני לא מתנצח כי יש לך דרייבר שמסתכל יותר אוקיי, ארק בלקש ניצח פה. אני חייב להגיד שאני יכול לנסח, אבל אני חושב לכם קראות מעניינים. אני יכול לשים כל בלייד, אני יכול לשים אותו דיפ כאוס, בלייד סיבותי. אני שם אותו פה מצב הגנה. וואו,
בסדר גמור, ניצח פה. לא ניפצתי, כמה פיקים היה לך? 0. וואו, אולי אחד מהפיקים לא היה? ביטקו קולקן, אחד המדינות טקר אטומי. אני חייב להגיד קודם כל הראש של טקר אטומי, דיסק מקורי, פריים, לא מקורי, אבל לא יודע, זה משנה. אם יש לי כזה מקורי צבע אחר, מעדיף שיהיה אותה ורוד, זה כזה משנה. דרייבר של אסברו, צבע אפילו יותר מתאים אותו דרייבר 1 ל-1, של אסברו. ציפר בכלל הבלי מקורי, חוץ מהפריים, שנראה לא פריים כזה צבע אחר, אבל מה אני פשוט? אני חייב להגיד שעשיתי קרב כאן מהטיפר בראיתי, ראיתם? אני די קרא אותו, אבל בסדר, לפעמים לא צריך לראות סרט, אני כאלה. טוב חברים, הקרב הכי מעניין פה, אולי לא כזה מעניין, אבל הקרב הכי נוסטלגי, קצת פריגן, רקוויאם, מול גוטפרייק ולקרי, אני חייב להגיד, בסגר, גוטפרייק ולקרי מזויף, אבל הקרב המקורי, של הקרב, חייב להגיד שמקורי כזה עולה איזה 800 שקל, אולי יהיה לי אותו, אני לא חושב לא מאיפה, אבל יהיה לי אותו, מקורי אולי, אבל אני אמכור אותו, אני אגיד לכם, טוב חברים, הקרב הזה, מן הסתליאל, 2. Don't you give up now, now, now. I won't give up now, now, now. Let me love you. Let me love you. Don't you give up now, now, now. I won't give up now, now, now. Let me love you. Let me love you. הקרב האחרון הולך פה, טווין אמי. טוב חברים, סליחה שאני יוצר אתכם באמצע, אבל עד שקוראים לתת בלייק ובסאב לעוד התראות על סרטונים כאלה, ובואו נמשיך בסרטון. כן. גרתי מהתחילה, חלבתי אוקיי, נפעש את הראשון, אתה גם רואים את זה? אני חושב שנפעש. וואו, זה הקרב ממש מעניין קרב. זה הסתם כבר שאתה נפעש. קרב מעניין, פה רגע 4 הפסדים? 4, 5, אני אכתוב לכם פה כמה הפסדים, פה כזה. טוב חברים, זה היה הסרטון היום, מקווה מכם, עד שתראו את בלייק בוואטסאפ, ועד שתראו שבסרטון הבא הולך לסרטון הרבה יותר מעניין, אם זה להכיל 10, אז עד שתראו לכם פה עוקב ופעמון, שיהיה לכם התראה לסרטון הזה. טוב חברים, זה היה הסרטון היום, מקווה מכם, עד שתראו את בלייק בוואטסאפ, בסרטון הבא, יאללה ביי.